אני לנס, בן לעובדת פיליפינית בישראל. אמי ואני ניצבים בפני גירוש. אני נמצא במדינה שנולדתי וגדלתי בה, אבל אני מרגיש נבגד. אתה לא מצפה שיעיפו אותך מהבית שלך, המקום היחידי שאתה מכיר. לגרש אותי ואת אמא שלי, זה ממש לא בסדר. אני לא עשיתי כלום. אני לא אשם בכלום. וההורים שלי, מה הם עשו בסך הכל? ניסו לעבוד ולהתפרנס? לחפש עבודה זה לא פשע. אני רוצה להאמין שההפגנות יעזרו לנו. אני רוצה שאנשים ידעו על המאבק שלנו וינסו לעזור לנו לפתור את המצב הזה. אני מקווה שאנשים יקומו ויגידו שאנחנו ישראלים בדיוק כמו כל משפחה אחרת. כן, אני ישראלי לכל דבר. יש לי חברים ישראלים, אני מכיר את המאכלים הישראלים, החגים והמנהגים. אני נולדתי פה ומגיע לי להישאר פה. אני מקווה שכל אחד כאן יבין, ישראלי לא מגרש ישראלי.